ייחודי שיש לנו בראש השנה הזה, לא ייחודי שלא קורה אף פעם, אבל די נדיר בארץ ישראל, וזה נושא שיום טוב שסמוך לשבת, והצורך להכין עירוב תבשילין. דיברנו באחד השיעורים בימי ראשון, באריכות על עירוב תבשילין, אבל היום אני רוצה לנצל את העשר דקות שיש, גם כן להזכיר על גבי עירוב תבשילין, מה עושים, איך עושים ולמה עושים. אז אם כך, ביום רביעי, ערב החג, כל משפחה חייבת להניח עירוב תבשילין. להבדיל מעירוב חצרות ועירוב תחומין, עירוב חצרות שמניח הרב לכל בני היישוב, לכל בני העיר, עירוב תחומין מניחים רק במקרה שרוצים לצאת מחוץ לתחום, עירוב תבשילין צריך להניח כל משפחה ומשפחה צריכה להכין עירוב תבשילין. ולמה? גם משפחה שהיא מאוד מתוקתקת ויש את כל האוכל לכל שלושת הימים, הכל בפריזר, לא מבשלים שום דבר מיום טוב לשבת, אבל עדיין עושים הכנות מיום טוב לשבת. יש שטיפת כלים, יש עריכת שולחן ויש הדלקת הנרות. לכן בכל מקרה חייבים לעשות עירוב תבשילין. אם אדם לא עשה עירוב תבשילין, שכח ולא הכין עירוב תבשילין, בדיעבד יכול להסתמך על עירוב תבשילין שמניח הרב. הרב מניח עירוב תבשילין ומזכה את עירוב התבשילין לכל בני היישוב או לכל בני השכונה או לכל בני בית כנסת. הרב מזכה, אבל הרב מזכה רק במקרה שאדם שכח. אם אדם לא הניח במזיד, הוא לא יכול להסתמך על עירובו של הרב. לכן כל משפחה צריכה להניח עירוב תבשילין. בפועל איך מניחים עירוב תבשילין? לוקחים פת ותבשיל. נוהגים לקחת ביצה, אבל אין שום חובה לקחת ביצה. בעצם העניין הוא התבשיל. לוקחים פת ותבשיל, וגם הפת לא חייבים. נוהגים לקחת גם פת, ויש נוסח של ברכה, אשר כתבת עצמן על מצוות עירוב, ואומרים, בעירוב הזה יש נוסח שנאמר, אומרים בו שהעירוב הזה אנחנו בעצם יכולים להכין מיום טוב לשבת, להכין, להפות, לבשל, להטמין וכו'. זה בעצם ככה נעשה העירוב. וכאן יש לשאול, באמת, למה מניחים את העירוב? מה אנחנו עושים בכך שאנחנו מניחים את העירוב? הפעולה הפיזית היא לא כל כך בעייתית, אבל למה עושים את הדבר הזה? על כך אמרו חכמים שתי סיבות למה עושים עירוב תבשילין, ויש נפקא מינה גדולה בין סיבות. סיבה אחת, כדי לזכור את השבת. זכור את יום השבת, זכרו מאחר שבא להשכיחו, מי זה אחר? יום טוב. כלומר, אנחנו חוששים שמא אדם יכין את הכנותיו ליום טוב וישכח את השבת. ואז באו חכמים ותקנו לנו להניח עירוב תבשילין כדי שאדם יזכור את השבת בזמן שהוא מכין הכנות ליום טוב. יום טוב זה פעם בשנה, שבת כל שבוע, אנשים מתלהבים מארוחות יום טוב, מכינים הרבה לארוחות ליום טוב וישכחו את השבת. לכן באו חכמים ואמרו, זכור את יום השבת, זכרו מאחר שבא להשכיחו, תניח עירוב תבשילין ותזכור שיש לך שבת. סיבה שנייה היא משום כבוד יום טוב. בעצם כדי להבין את כבוד יום טוב, צריך להבין מה אנחנו בעצם עושים בעירוב תבשילין. בעירוב תבשילין בעצם אנחנו מתחילים את ההכנות לשבת מערב יום טוב. וככה שביום טוב אנחנו רק ממשיכים את ההכנות שהתחלנו כבר מערב שבת. מערב יום טוב. אנחנו רק ממשיכים. ובעצם העירוב מלמד אותנו שמותר לעשות הכנות מיום טוב לשבת אם התחלנו מערב יום טוב, וזה בא ללמד אותנו שדווקא מיום טוב לשבת מותר להמשיך את ההכנות, אבל מיום טוב ליום חול אסור. למה? האנשים היו רגילים לבשל ביום טוב, היו מנצלים את היום הזה לבישולים, והרבה אנשים היו מבשלים מיום טוב ליום חול. חכמים רצו למנוע את זה, כי זה אסור לבשל מיום טוב ליום חול. אז איך הם רצו לציין את הדבר הזה שאסור להכין מיום טוב ליום חול? אמרו, תניח עירוב תבשילין. על ידי עירוב תבשילין אנחנו מציינים ואומרים, אנחנו ממשיכים את ההכנות לשבת ביום טוב, לא מתחילים. אפילו אם היינו מתחילים, היה אסור להבחין מיום טוב לשבת. אז בטח שמיום טוב לשבת אסור גם מיום טוב ליום חול. אז בעצם העירוב הוא בא לכבודו של יום טוב, כדי להזכיר לנו את הדין המיוחד שאסור להכין מיום טוב ליום חול. מה נפקא מינה בין שני הטעמים? נפקא מינה הלכה למעשה. בעצם נגיד כמה מקרים שבעצם קשורים אחד לשני. האם היום יום שני למדנו עכשיו על עירוב תבשילין, בני הישיבה יוצאים, מטלפנים הביתה, אומרים, אמא, למדנו שצריך להניח עירוב תבשילין, ואני יודע שביום רביעי את תהיי מאוד עסוקה, ואבא כל הזמן
חוזר בתשובה, אז בואי תניחי עכשיו את העירוב תבשילים, כדי שלא נשכחו. האם אפשר להניח היום עירוב תבשילים, יום שני, או שצריך להניח עירוב תבשיל דווקא ביום רביעי? זה אחד הנפקמינות שיש לנו בין שתי הטעמים. אם הטעם הוא משום לזכור את השבת, מאחר שבא להשכיחו, צריך להניח את עירוב תבשילים דווקא ביום רביעי, ערב יום טוב. אבל אם הטעם הוא, כדי לזכור שאסור להכין מיום טוב ליום חול, אפשר גם להניח עכשיו. לא צריך להניח בעצם ביום רביעי, אפשר גם עכשיו להניח. גם עכשיו אנחנו מניחים עירוב תבשילים, נתחיל את ההכנות לשבת עכשיו, ובעצם זה יזכיר לנו שאסור להכין מיום טוב ליום חול. עוד אף קמינה אומר הראש. הראש אומר, אם יש מצב שיש לי כמה פעמים, כמו בחוץ לארץ, זה יכול לקרות שבשנה אחת יש לי כמה פעמים יום טוב שסמוך לשבת. בגלל שיש לנו יום טוב שני של גלויות, זה יכול להיות כמה פעמים. האם אני יכול להניח עירוב תבשילים פעם אחת בשנה, ויגיד, העירוב הזה יהיה בעצם לכל הימים טובים הבאים עלינו לטובה, שיבואו בהמשך. אם זה כדי לציין את כבוד יום טוב, אז לכאורה אפשר. אם זה כדי לציין את כבוד השבת, זכרי ומאחר שבא להשכיחו, הדבר הזה הוא עשו. אז זה נפקא מינה. לכן למעשה צריך להניח את עירוב תבשילים ביום רביעי. עכשיו, עוד דבר שהזכרנו בשיעור באריכות, נגיד אותו בקצרה. כל הנושא של עירוב תבשילים כמובן הוא מצווה מדרבנן. חכמים תקנו לנו להניח עירוב תבשילים. ופה יש לשאול שאלה אמיתית, האם מותר לבשל מיום טוב ליום חול? לשבת, סליחה, או אסור. האם מותר מבחינת הדין לבשל מיום טוב לשבת? אם מותר לבשל מיום טוב לשבת, אז באמת אני מבין שמצד הדין אין שום בעיה, אלא שחכמים אמרו, תעשה עירוב. אבל אם אסור לבשל מיום טוב לשבת, כמו שרבה בגמרא אומר, והיה ביום השישי, הכינו את אשר יביאו. חול מכין לשבת וחול מכין ליום טוב. ואין יום טוב מכין לשבת, ואין שבת מכינה ליום טוב. לפי רבה בגמרא אסור להכין, הוא לומד את זה מהפסוק, אסור מהתורה להכין מיום טוב לשבת. אז איך מותר לי לשים עירוב תבשילין ולהכין? מה, יכולים חכמים על ידי העירוב לבטל איסור דאורייתא? אז הגמרא עונה שזה לא איסור דאורייתא. למה? כי אם אני מבשל ביום טוב לשבת, זה בעצם לא לגמרי לשבת. אם יגיעו אורחים, אם ייכנסו אורחים פתאום הביתה ויהיו רעבים, אני אתן להם את מה שהכנתי. זאת אומרת, אני נגיד עכשיו מתגן שניצלים ביום טוב לכבוד שבת, אבל פתאום יגיע הילד עם חבורת של רעבים, והיא ירצה, אבא, לא אכלתי, אנחנו רעבים. נו, מה, אנחנו נשאיר אותם רעבים? ניתן להם את מה שהכנו, ואולי נכין משהו אחר לשבת. קורה. אז לכן, בגלל שיש אפשרות שיבואו אורחים, לכן בעצם הבישול ביום טוב, באופן תיאורטי, יכול להיות שהוא לצורך יום טוב. ולכן לא עוברים על איסור דאורייתא אם אדם מבשל מיום טוב לשבת, כי הוא בעצם, הבישול ביום טוב, הוא יכול להיות גם לצורך יום טוב. מה נפקמינה בין הדברים? נפקמינה בין הדברים, האם באמת ההכנות לקראת השבת צריכים להיות בצורה כזאת שייתכן שיבואו אורחים? כלומר, לבשל, לעשות ההכנות מוקדם. כלומר, לא לחכות לרגע האחרון, כי אם אני מחכה לרגע האחרון, איזה אורחים יגיעו? זה כבר אי אפשר שיגיעו אורחים. אבל אם אני באמת מכין, מתגן את השניצלים בשעה 1 או 2 בצהריים, ביום שישי, ייתכן מאוד שיבואו אורחים. המשנה ברורה אומר שככה לכתחילה צריך לעשות. למה? כי באמת יש בזה מחלוקת, האם מותר להכין מיום טוב ליום חול, או אסור להכין מיום טוב ליום חול, לשבת, סליחה. האם מותר להכין מיום טוב לשבת או אסור? מדאורייתא. אז זה מפקמינה. למעשה, כיוון שאנחנו עוסקים פה ביום טוב שני של ראש השנה, שהוא בכלל מדרבנן, אז המשנה ברורה אומר שאפשר להקל, לעשות גם הכנות סמוך ליום טוב, על ידי עירוב תבשילים, סמוך לשבת, אפשר לעשות גם את ההכנות, אבל לכתחילה, באמת, אם אפשר להקדים את ההכנות, זה עדיף שנאמר את האויל ואי באו אורחים, ולכן ממילא הבישול יכול להיות באופן תיאורטי לצורך יום טוב. למעשה, צריך לשמור את העירוב שיהיה נמצא עד שאנחנו גומרים את ההכנות של יום טוב לשבת, ונוהגים לאכול אותו בתור לחם משנה באחד מסעודות שבת, בגלל שנעשתה בו מצווה אחת, נעשה בו מצוות נוספות של לחם משנה. שנה טובה.